הולכת לדבר איתכם על איך אנחנו פותרים בעיות שנראות לנו לכאורה בלתי פתירות בתחום של אנליטיקס. אני מגיעה מתחום של פרודקט אנליטיקס, אבל זה רלוונטי בעצם לכל סוגי האנליטיקס באשר הם, בין אם זה דאטה, מרקטינג, ריסרצ', באמת הכל. אני הולכת לשתף אתכם בסיפור האישי שלי, והערב אתן תצאו מכאן עם כלים שתוכלו ליישם אותם בעבודה שלכם ובאתגרים שאתם בעצם ניצבים מולם ביום יום שלכם. אני מצטערת אם אני מערבבת ככה בין המגדרים שלכם, שלכן, בכל זאת דאטה קווינס. אז אני רוצה, לפני שאני כזה צוללת לתוך האתגר שלי, לשאול אתכם כמה שאלות, ומי שמרגיש שהוא מזדהי, אז אני אשמח שהוא ירים את היד. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם, לכמה מכם פה יצא לפתור או להצטרך לפתור בעיה אנליטית שהיא סופר סופר מורכבת? אוקיי, נראה ש... נקודה קל. כמה מכם היה חסר דאטה בעבודה שלו? זאת נראה לי נקודת התורפה הכי כואבת של אנליסטים. כמה מכם הייתה חסרה הבנה עסקית על הבעיה שהם צריכים לפתור? וכמה מכם רק התחילו לעבוד במקום עבודה חדש בזמן הקורונה, כשאנשים פחות זמינים? אוקיי, אז אני רואה שהקהל שותף למחובים שאני חוויתי כאנליסטית. אני רק אגיד שאני הגעתי לריסקיפייד, וכל השאלות האלה עניתי עליהן לחיוב. וערב אני אשתף אתכם בסיפור האישי שלי, ואיך בעצם התמודדתי עם האתגרים האלה, ואני ממש מקווה שתוכלו לקחת מזה לעבודה שלכם. אז קצת עליי. אני אנליסטית בארבע השנים האחרונות. בשנה האחרונה אני אנליסטית מוצר בריסקיפייד. אשתף אתכם שחוץ מהפן האנליטי אני מאוד אוהבת לכתוב, ואני הבעלים הגאה של גריי, שבין אם HR יודעים את זה או לא, היא חברת צוות מאוד חשובה בפרודקט אנליסט, פה היא מאפתמת KPI של, לא יודעת, מקסום טיולים ביום, אז זאת גריי, וזה ככה עליי קצת. אז הצגתי לכם כמה שאלות שכזה נקודות רגישות בחיי האנליסטים, ובעצם אני רוצה היום להציג לכם את האתגר שאני התמודדתי מולו, איזה צעדים אני עשיתי כדי לפתור את האתגר הזה, איך תקשרתי את זה למקבלי החלטות, ובסוף איזשהו סיכום קצר של הדברים. אז ענבר ככה סיפרה לכם קצת על ריסקיפייד, אבל באמת כדי להבין את הקונטקסט ומה זה להיות אנליסט בריסקיפייד. אז ריסקיפייד היא חברה שעובדת עם חברות האי-קומרס הכי הכי גדולות בעולם, מונעת הונאות, אני מניחה שהשמות פה מוכרים לרובכן, רובכן, פרדה, לסט מינית, אר אירופה, כל מי שחוטא באכילה בחוץ כמוני אז וולט. החברה מונה מעל 650 עובדים, ובעצם רבע ממנה מוקצה לאנליטיקס ודאטה, שזה רק מראה לנו כמה ריסקיפייד היא חברה שהיא דאטה דריבן, החלטות בריסקיפייד מתקבלות על בסיס נתונים, ובאמת לאנליסטים יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בריסקיפייד. ובשביל שתבינו את סדר הגודל של הדאטה שאנחנו מתמודדים איתו, בשנת 2020, 60 מיליארד דולר של טראפיק בריסקיפייד, שזה גם בגלל הקורונה, הייתה איזושהי עלייה באי-קומרס, אבל זה באמת סדרי גודל של דאטה שהם מאוד מאוד גדולים. אז מה היה האתגר שאיתו אני נאלצתי להתמודד? אני הגעתי לריסקיפייד, וחודשיים אחרי שהגעתי לריסקיפייד, נכנסה איזושהי רגולציה חדשה לתחום ה-e-payments, וזה בעצם משהו ששינה את כל כללי המשחק עבור ריסקיפייד, ושאלו אותי, הילי, איך הרגולציה החדשה הזאת תשפיע על ריסקיפייד? וכדי שתבינו פחות או יותר מה הרגולציה הזאת אומרת, מי שקונה פה באינטרנט, לא יודעת כמה מכם נתקלו בחלון הזה, שאומר, הילי, את לא יכולה עכשיו לקנות כרטיס טיסה לקוסטריקה לפני שתכניסי את הפין קוד של הכרטיס אשראי שלך. אז בעצם הרגולציה החדשה הזאת באירופה הכניסה את הדבר הזה כחובה בכל רכישה, וכאנליסטים אנחנו מכירים את המונח conversion, זה לא דבר שעוזר לנו, ואנחנו יודעים שאם מוסיפים עוד חיכוך עם הלקוח בדרך, זה יכול לגרום לנטישות, וחוץ מזה זה תמן עבור ריסקיפייד עוד משמעויות עסקיות. אז השאלה הזאת בעצם הועלתה על ידי, קודם כל ששאלו אותי את השאלה הזאת, נראיתי בערך ככה, דבר כאילו מאוד גדול, ארטילאי, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. השאלה הזאת הועלתה על ידי פרודקט, לכאורה מה הקשר בין פרודקט לבין משהו שהוא טיפה ביזנסי, אבל
בעצם זה היה איזשהו הבנה של השוק, שאחרי זה ריסקיפייד יצרה כל מיני מוצרים להתמודד עם המצב הזה. זה עניין גם את פרודקט, גם את אופריישנס, גם את ההנהלה. זה בעצם משהו ששינה את כל כללי המשחק עבור ריסקיפייד. ואני הייתי צריכה להבין איך בעצם אני ניגשת לבעיה שהיא נראית לי נורא נורא מורכבת ולא פתירה. אז יש לי איזשהו אתגר, ואני בכל זאת, למרות שהוא נראה לי קשה וארטילאי ולא ברור לי מאיפה להתחיל, אז עשיתי איזשהם ארבעה צעדים שאני אשתף אותם היום, ואני מקווה מאוד שתוכלו לקחת אותם וליישם אותם בעבודה שלכם. אז הצעד הראשון שעשיתי היה מחקר ולימוד. אני גם אגיד שהייתי עובד חדשה, ובריסקיפייד מבינים את החשיבות של לימוד, אתה לא ישר קופץ למים. אז השתמשתי במקורות מידע פנימיים. בריסקיפייד יש knowledge base מאוד גדול של שימור ידע, וכל דבר שמישהו עושה הוא מעלה ל-knowledge base הזה. אז השתמשתי הרבה מאוד במקורות מידע פנימיים, אבל בכל זאת מדובר במשהו חדש, ולא ידוע זה כל כך בתוך החברה, אז השתמשתי גם הרבה מאוד במקורות חיצוניים, שגוגל זה כאילו הדבר הסטנדרטי, אבל גם השתמשתי בלינקדין וגם ביוטיוב. אני עוקבת אחרי האשטגים בתחום ה-e-payments, וזה מקום נהדר ללמוד ממנו. אז הלמידה הזאת בעצם עזרה לי להבין קודם כל איזה מטריקות יש בריסקיפייד, ואיזה מטריקות עשויות להיפגע כתוצאה מכניסת הרגולציה הזאת. אוקיי, אז אני מבינה את העולם התיאורטי שאני מתמודדת איתו פחות או יותר, ועכשיו אני רוצה לדעת מה יש בתוך החברה. אז מדובר ברגולציה חדשה, ונקודת מבט עסקית חדשה, וצרכים חדשים, וכל זה בעצם איזשהו מבוא לזה שהדאטה במקרה הטוב לא מאורגן, ובמקרה הרע חסר. ובכל זאת אני צריכה להבין מה יש לי, אז מה אני עושה? דבר ראשון, אני שואלת אנשים, אני מתחילה מה-BI, שזה בעצם המחלקה אליה אני משתייכת, אחר כך אני מדברת עם Data Integration ו-Data Engineering, ובעצם השיח הזה יוצר איזשהו דיאלוג שכל פעם שמישהו יודע משהו חדש, אז הוא משתף את השני, והידע ברמת החברה נשאר מאוד מקדימה. הדבר השני שעשיתי זה איסוף ומיפוי של הדאטה מכל המקורות השונים, שזה ממש אומר לשבת, לקרוא API'ים ודוקומנטציה של API'ים. אם יש דברים בדאטה לייק שצריך להביא אותם לסביבת העבודה שלנו שיהיה סנופלייק, אז להביא. וגם להשתמש הרבה באינפורמיישן סכמה, שאני לא יודעת כמה מכירים ומשתמשים, אבל זה איזשהו משהו שמאוד נוח לחפש בתוך, בריסקיפייד יש המון דאטאבייסים וצריך לחפש טבלאות, אז לפעמים חיפוש של שדות עזר לי להבין איזה טבלאות יהיו רלוונטיות לעבודה שלי. כל הדבר הזה עזר לי להבין מה הכיסוי שלנו מבחינת דאטה וכמה הדאטה מלא, ועכשיו, שאנחנו יודעים מה יש ומה אין פחות או יותר, איך אנחנו עובדים עם מה שיש. אז הדבר הראשון שעשיתי זה פורמליזציה של דאטה. בעצם הדאטה היה מפוזר בכל מיני מקומות. היה כאילו נניח כל מיני סטרינגים שאיחדנו אותם לאיזשהו מבנה שאפשר לעבוד איתו ברמה אגריגטיבית. מבחינת כיסוי, זה באמת היה מותאם ל-use case, כי היו מצבים שנניח צריך לעשות איזשהו ניתוח שהוא ברמה גבוהה יותר מהרמה הגרנולרית שהייתה הכי נמוכה במקרה הזה סוחר, אז אם הייתי צריכה לעשות איזשהו משהו ברמה גבוהה יותר, אז השתמשתי רק בסוחרים שיש לנו כיסוי מלא. ואם לא, אז השתמשתי בטווחים, שטווחים גם פסיכולוגית עוזרים לאנשים להבין שיש לנו איזושהי מגבלת דאטה, וזה לא איזשהו מספר אבסולוטי שאנחנו יכולים לסמוך עליו. והדבר האחרון, העליתי את הדברים לסביבת אנליזה, לסביבת ויזואליזציה, שאצלנו זה הטבלו, ובעצם יכולתי ככה לראות את הדברים בעיניים. מה שאפשר לראות בגרף הוא הרבה יותר ברור וחזק מאשר להסתכל על מספרים אבסולוטיים. אוקיי, אז יש לי דאטה, יש לי הבנה עסקית, פחות או יותר על העולם שאני מתמודדת איתו, אבל זה מצב של חוסר ודאות. איך אני בעצם מאמתת את הדאטה שלי? אין לי מול מה לאמת אותו, אנחנו אנשי דאטה, כאילו אנחנו צריכים מספרים, צריכים איזושהי ודאות. אז אני לא יודעת מה כל אחד פה היה בוחר לעשות, אולי לפנות לקולגה בחברה אחרת, אולי לעשות איזשהו אאוטסורס. אני בחרתי, העולם שאני מתעסקת איתו זה עולם של e-payments, אז בעצם אמרתי מה ייצג את השוק
בצורה הכי טובה. 60% מכרטיסי אשראי בעולם הם של חברת ויזה. אז אמרתי, אני אפנה למישהו בויזה, בלינקדין. פניתי לכמה אנשים בויזה, אמרתי, שלום, אפשר לקבל בבקשה דאטה שרלוונטי לרגולציה הזאת, לאירופה. והדבר הזה נעשה פרי. כשבעצם קיבלתי תשובה ממישהו, ששלח לי איזשהו ניתוחים ממש ממש טובים, וחוץ מזה שהיה לי את המספרים לאמת מולם את הדאטה שלי, גם נוצר פה איזשהו שיתוף פעולה, שבזכותו, אגב, אני השתתפתי באיזשהו כנס של ויזה לפני 4 שבועות, וזה עזר באמת לידע שלי להישאר מקדימה, בתחום שאני מתעסקת איתו. אז אני מאוד מעודדת אתכם ללכת לעשות דברים מהסוג הזה, לחשוב טיפה מחוץ לקופסה, אין לכם מה להפסיד, במקרה הרע לא תקבלו תשובה, ובמקרה הטוב תרוויחו כמו שאני הרווחתי, ואולי אפילו יותר מזה. טוב, אז יש לנו הבנה עסקית, יש לנו דאטה, עשינו ניתוחים, אימתנו את זה, ועכשיו מגיע השלב שאנחנו צריכים לתקשר את המסר הזה למי שמקבל החלטות בחברה. איך אנחנו עושים את זה הכי נכון? אז גם פה אני עברתי איזשהו מסע של הבנה איך ומה מעניין כל מקבל החלטה שרוצה לשמוע על הדאטה. הדבר הכי חשוב שאני יכולה להגיד לכם, להעביר את המסר דרך נקודת המבט של מקבל החלטה. מה שמעניין את ראש המחלקה שלי שנמצא פה הערב, לא מעניין בהכרח את פרודקט. מה שמעניין את פרודקט לא בהכרח מעניין את אופרשנס. אז באמת צריך להבין מול מי אתם מדברים ומה מעניין אותו לשמוע. לפשט את המסר עד כמה שאפשר, שזה גם דבר חשוב שלמדתי. כן לתקשר את המסע שעברתם, כן לתקשר את מגבלות הדאטה, כי בסוף מתקבלות החלטות על סמך הדברים שאתם עושים, אז חשוב שיבינו שיש איזושהי מגבלה. ויזואליזציה של דאטה, שאנחנו אנליסטים, אנחנו חיים את הדבר הזה, דברים שרואים בגרפים ובדשבורדים, אפשר לראות אותם הרבה יותר ברור מאשר בצורה אבסולוטית. והדבר הכי חשוב, תשתפו את הדעה שלכם, כמובן בטקט, אף אחד לא יודע את הדאטה יותר טוב מכם, וזה דבר מבורך בעיניי. טוב, אז היה לנו אתגר בלתי פתיר, לא ידענו מה לעשות, לא ידענו מאיפה להתחיל, אבל למדנו וחקרנו, הבנו מה יש לנו, עבדנו עם מה שיש לנו, הפעלנו טיפה מידה של יצירתיות, תקשרנו את זה למקבלי ההחלטות, והכי הכי חשוב, נהננו מהדרך, ואני מעודדת אתכם ומחזקת אתכם לעצור רגע ולהעריך את הדברים שאתם עושים, כי זה דבר חשוב מאוד, ומקווה שנהנתם והחכמתם. תודה לכם.